ה-Design Pattern Strategy מהווה פתרון לבעיה התכנותית הבאה. כיצד לאפשר לאוסף של אלגוריתמים שונים אשר מהווים פתרון לאותה בעיה להופיע בתוכנית באופן שיאפשר לנו להחליף אלגוריתם אחד באחר ללא קושי, ללא שנאלץ לשנות את הקוד של שאר התוכנית יתר על המידה. הפתרון לבעיה התכנותית הזו כאשר משתמשים בפאטרן סטרטג'י הוא להגדיר טייפ, זה יכול להיות אינטרפייס, זה יכול להיות קלאס אבסטרקטי, להגדיר טייפ שיש בו הגדרה של אותה מתודה שהקריאה להפעלתה תגרום להרצה של פקודות שמהוות implementation של אלגוריתם מסוים, ולאחר שמגדירים את הטייפ להגדיר טייפס אחרים שיורשים ממנו או מיישמים, הכל תלוי האם strategy או interface או class abstracti, ובכל אחד מהקלאסס שיורשים או מיישמים את strategy לממש את אותה מתודה או אותן מתודות אבסטרקטיות שהוגדרו באינטרפייס או בקלאס האבסטרקטי שהגדרנו. בדרך זו, שאר הקוד בתוכנית יוכל לעשות שימוש באלגוריתם המתאים ולהחליפו באחר בכל עת ללא שום קושי, ללא שיהיה צורך לבצע יותר מדי שינויים בתוכנית. זה יכול להיות אפילו תוכנית שהאלגוריתם שבו נעשה שימוש נבחר on the fly תוך כדי ריצה בהתאם לפרמטרים שונים. שאר הקוד אשר עושה שימוש באלגוריתם, כל מה שצריך שיהיה בו זה משתנה מהטייפ שהגדרנו כ-parent type לכל המחלקות שכל אחת ואחת מהווה implementation לאלגוריתם אחר. כלומר, אם נסתכל על דוגמת הקוד, אפשר להניח שיש לנו תוכנית פשוטה שבה יש צורך למיין מערך של מספרים, ובתוכנית הפשוטה יש לנו משתנה מהטייפ, אותו abstract type שהגדרנו כ-parent type למחלקות אשר מהוות כל אחת ואחת מהן מימוש של אלגוריתם מסוים. בדוגמה הזו הגדרנו את ה-interface sorting strategy, אינטרפייס אשר מתאר באופן כללי אסטרטגיה למיון, והגדרנו שתי מחלקות אשר כל אחת מהן מיישמת את אותו אינטרפייס סורטינג סטרטג'י. מחלקה אחת שמה Selection Sorting Strategy, מחלקה שנייה שמה Bubble Sorting Strategy. בכל אחת מהן יש כמובן הגדרה של אותה מתודה בשם סורט, מתודה אבסטרקטית שהוגדרה באינטרפייס סורטינג סטרטג'י. המימוש של סורט בכל אחת משתי המחלקות הוא מימוש שונה. כאן המימוש כולל שימוש באלגוריתם Selection, וכאן ב-Bubble Sorting Strategy המימוש של סורט מהווה למעשה מימוש של האלגוריתם מיון בועות. בקוד של התוכנית שלנו יש לנו משתנה מה-Type Sorting Strategy, משתנה שלתוכו אפשר להכניס רפרנס או לאובייקט למחלקה Selection Sorting Strategy או רפרנס לאובייקט למחלקה Bubble Sorting Strategy, הכל בהתאם לאסטרטגיית המיון שבחרנו, וכמובן אפשר היה להגדיר מחלקות רבות נוספות אשר מיישמות את Sorting Strategy כאשר כל אחת ואחת מהווה מימוש של אלגוריתם מיון אחר. בצורה כזו אנחנו יכולים בקלות לבצע שינוי באלגוריתמים שבו משתמשים, זה יכול להיות אפילו שינוי on the fly בהתאם לפרמטרים שונים, בהתאם לקלט שמגיע מהמשתמש, ולאחר שלתוך המשתנה, בדוגמה הזו strategy, נכנס reference לאובייקט, אובייקט שאפשר לומר בוודאות שהוא מ-type sorting strategy, אובייקט שאפשר לומר בוודאות שאפשר להפעיל עליו את sort, יש כאן הפעלה של sort, המיון מתבצע ורואים זאת גם בפלט. בואו נריץ. דוגמה זו, המיון נעשה בשיטת מיון בועות,
להלן הפלט של כל המספרים ממוינים.